וזה, כן. יופי. אמ, אני הולכת לא דווקא בשבוע שבועיים האחרונים, אני הולכת עוד יותר אחורה. בחודש אפילו יותר, אם נלך מספטמבר אפילו, הלידים התחילו קצת להיות ראויים. משהו בהם לא היה מדויק, משהו בהם לא עבר עד הסוף מסך. הם לא היו מדויקים, משהו שם קרה, זה גם תחילת שנה, תמיד בתקופה הזאת זה תמיד יותר קשוח. תחילת אה, שנה, את מדברת כאילו אחורה אחורה? על מתי לא, את לא, מדברת? ספטמבר, תחילת שנת הלימודים. שנת הלימודים, אוקיי. כן. אוקיי. אז תמיד זה יותר קשוח, בגלל שזה הורים וזה ילדים, אז זה הכל בא ביחד. כן, ככה. זה מהבחינה הזאת. אם אנחנו ניקח רגע זכוכית מגדלת ונשים על השבועיים האחרונים, סיפרתי גם עכשיו לשחף, המון אנשים, אמנם אז אמרתי לך שזה לא בדיוק אנשים שהם, הם גם לא בטוח, לא באמת מבינים את הקונספט, עכשיו זה אנשים שהם בכלל אאוט. נגיד אחת הייתה בשוק, שזה בתשלום, היא חשבה שאני מעבירה הדרכות פרטניות להורים בחינם. זאת כן, אומרת, כן. עכשיו הייתה אחת, מתי זה עכשיו, שאת אומרת עכשיו? שבוע שעבר, שבוע יום רביעי שעבר. או חמישי. את זוכרת את השם שלה? אני כאילו, אם אגיד נסתכל לך. על הקובץ, אולי נעבור רגע על הקובץ ואז תזכרי גם את זה? באהבה, אז אם אני זוכרת נכון, קראו לה מעיין. רגע, בואי נתעקש. מעיין, כן, מעיין. רגע, אני כבר פותחת. זה לא זה. בואו נראה. לידים שיחה. אה, על איזה תאריך אנחנו מדברות? מעיין, מעיין. מעיין, היא על ה-28 ל-11, זה בשורה 1573. אוקיי, לא רלוונטי, חיפשה טיפים. אוקיי, כן, את זה ראיתי, יפה. אז את אומרת שהיא הייתה בשוק שהתהליך עולה כסף וחשבה שהיא הולכת לקבל הדרכה חינם. בדיוק, שוק אוקיי. מוחלט. מהמם. הודע. היה, כן. אם נלך, אירנה, ונלך על אירנה, אחת מעליה. גם, כן. היא לא הבינה כאילו, מה? הדרכת הורים? אני לא יודעת אם אני צריכה הדרכת הורים. כאילו, משהו כזה אאוט. ואם אנחנו נלך אפילו לפה, את רואה, היא אפילו כאילו, היא שיתפה שתפסיק רגרסיה וחרדת אסלה. מהמם. אה, והיא גם רשמה, אנחנו חושבים שאנחנו צריכים עזרה צמודה מאיש מקצוע. כאילו, אני ממש מנסה להבין איפה החוסר הבנה נפל, כי גם עוד אוקיי. אחת לפניה, גם אוקיי. אחת לפניה. עם מהמם. לורין הצלחנו עוד קצת להציל את המצב, היא עוד בהתלבטות, היא צריכה להחזיר לי תשובה האם היא רוצה שנדבר על הדרכת הורים בזום. כאילו, רחוק, אבל עדיין. אותו דבר דוד, לא הבין, כאילו, מה הדרכת הורים? תבין. על מה מדובר? כאילו Hmm. הרגיש לי שהם מנותקים, מנותקים. אוקיי, עכשיו, בעצם, כן, כן, תמשיכי, תמשיכי. אז נגיד מעיין ראיתי שזה קרה באחת בלילה, מובן, חוסר ניתוק. אבל כל השאר, 10 בבוקר, 11, 12, 8 בבוקר, כאילו לא שעות שאנשים אמורים להיות באאוט. עכשיו, אם אני מסתכלת על הסטטוסים, אני רואה לאחרונה, כאילו, אני מסתכלת על הציובים לא רלוונטי, חיפשו טיפים, זה שניים, למרות שאת אומרת שגם לורן הייתה גם. כי אני עוד אבל קצת היא בפולו-אפ, מתנגדת, למה היא בפולו-אפ בעצם? כי אני לא רוצה לוותר. אני לא בן אדם שמוותר בקלות לאנשים. Hmm, בזבזתם לי כסף על ליד שיחה, אתם תקבלו חפירה ממני. אוקיי. אז זאת אומרת שיש עדיין אולי סיכוי שתצליחי להוציא ממנה משהו, אז את שמה את זה בפולו-אפ. מלורן כן, מאירנה אני בספק. אוקיי. אירנה, מה היא חשבה שהיא באה לקבל? בוא נראה, היא לא הבינה. פשוט לא הבינה. כשדיברתי איתה, היא באמת לא הבינה. מה הם בעצם אומרים? לא, חשבתי שאני באה לקבל מה המילים שלהם, מה בעצם הם אומרים? אוקיי, אני אגיד לך ככה, זה בדרך כלל משפט קבוע של לא, רק רציתי לשאול על. אוקיי. אמ,
בעצם איך את מתחילה את השיח רציתי, איתם? איך זה מתחיל בעצם השיח? זה, היי נגיד אירנה, מה שלומך? בסדר גמור, היא עונה לי. זאת גילת, מדריכת ההורים, קבענו להיום שיחה. ספרי לי קצת, מה מביא אותך אליי? אז יש את האלה שמתחילים לספר, ויש את האלה שכנראה אימא ואבא הפילו אותם פעם אחת יותר מדי בילדות, הם אומרים לי מהפייסבוק. לא שאלתי מאיפה באתם אליי, שאלתי מה מביא אתכם אליי, אבל בסדר. ואז אני יודעת לאיפה השיחה הולכת להוביל, לאיזה רמת אינטליגנציה. כן. אה, ואז, ואז הם מתחילים לספר את הסיפור, ואז בדרך כלל יש גם, אני קוטעת אותם, אוקיי, יש פה כמה וכמה דברים. ואז אני מתחילה איתם, הילד בטיפולים, אתם לקחתם פעם ייעוץ, אתם יודעים מה זה הדרכת הורים, בלה בלה בלה, ומפה בעצם מתחילה השיחה. אנשים מבינים מה זה הדרכת הורים? הם מבינים את המילה? הם היא מבינים מה זה אומר? עקרונית כן. בפועל 85%, אפילו, כן, 85% יודעים מה זה. בגלל שילדים על הרצף יש להם מעטפת מאוד רחבה, אז גם בגנים יש להם הדרכת הורים, במרכאות, יש להם הדרכת הורים, ששם הם מקבלים כביכול מעטפת, היא פשוט לא מעטפת טובה, אבל הם יודעים מה זה המושג. לדעתי, אם את שואלת אותי, המושג הדרכת הורים קיבל משמעות מאוד פחותה, מאוד ירודה. נו עוד הדרכת הורים, כבר עברתי. אז אז זה לא לא. משהו שאנחנו אולי נרצה להשתמש, אז כאילו, אבל באיזה מושגים הם כן יכולים להבין, נניח, את ה... יפה, אני לא רוצה להשתמש במושגים מורכבים מדי. גם דיברתי על זה פעם עם אמרי, הוא הציע לי כל מיני שמות, ואמרתי לו, תקשיב, זה אומנם לא מוכח מדעית, ואני אומרת הכי פתוח, זה לא מוכח מדעית, אבל מניסיון שלי, רואים שהאוטיזם הוא גנטי. וכשאני מדברת עם מורים, הרבה פעמים אני מבינה מאיפה הילד קיבל, ואני גם צריכה להתאים את רמת השיח. אוקיי, אותי זה קצת מפתיע, האמת היא מה שאת אומרת, אבל בסדר, את מבינה בתחום. אז את אומרת זה לא, שוב שההורים פעם, גם... זה לא מוכח מדעית, אבל זה... כן, רואים. אוקיי. אז את אומרת שגם יכולת ההבנה של ההורים היא מוגבלת איפשהו קצת, אם אני מבינה לא נכון. מוגבלת כמו הבנה שונה. זה לא הבנה אה, מוגבלת. היא פשוט הבנה שונה. נגיד, אני אומרת להם X, אז הם רואים X. הם לא מבינים שיש X. מהמם. אוקיי, אז מה עוד הם אומרים בעצם שהם לא מבינים? איזה מילים, משפטים נניח, הם אומרים, חשבתי שמדובר, או רק רציתי לשאול, או לא הבינו שמדובר רציתי בהדרכת לקבל הורים. ממך טיפ על. תפעל. אוקיי, מה אני לא, עוד? אני לא יודעת אם ראית שבוע שעבר, קיבלתי את העצבים, כי קיבלתי מלא שיחות כאלה, אז פשוט הוצאתי סרטון כזה, של למה לא לקבל טיפים מאנשי מקצוע. אמ, כן. איזה עוד משפטים? כן, רציתי להתייעץ איתך על, גם, תתייעץ איתה. על. אוקיי, רציתי רק לשאול, לקבל טיפ, אוקיי. ואלה שמבינים, ויש כאלה לפי מה שאני רואה, לא? כי אני מסתכלת על האחרונים, לא מה שאת מילאת ידנית, אלא מה שכן, מי שנרשם. יש את מיכל עוזרי שנקבעה שיחה, יש את שני פאר שנקבעה שיחה, יש את שרית מזרחי שנקבעה שיחה. רגע, שרית מזרחי היא מישהי שדיברתי איתה בעבר, בגלל זה את גם רואה מלל שכתבתי הערות, זה הערות מפעם קודמת. היא, היא קצת, היא קצת לא איתנו, היא קצת ביטוח לאומי קשוח, בעצמה, לא על הילד. מהמם. אני לא יודעת מה היא רוצה, פשוט דיברתי איתה לפני שנה. ולפני שנה עבר זמן, ולפני שנה היא בדיוק אבחנה אותו. יכול להיות שהיא התבשלה, בואי נבין. אז אני לא באמת יודעת מה קורה עם שרית. פעם אחרונה שדיברתי איתה, אני גם אוקיי, ברמת זוכרת את השיחה איתה. אוקיי. אמ, אז שרית נניח לא, אבל יש לנו את שני ומיכל עוזרי שהם הבינו במה מדובר? אז זהו, שני פאר היא... רגע, אני אגיד לך על שני.
גם איתה לא כל כך הבנתי את הקונספט. הנה, אני סתם, בא לי לשלוח לך את ההתכתבות שלי איתה, אוקיי? אוקיי. כאילו שתביני עם מה אני מתמודדת. רגע, איפה את? אני בקבוצה, את יכולה לשלוח לי גם בקבוצה. כבר נכנסתי אלייך, לא משנה. זה אחד. השארתי פרטים באתר ואשמח לקבוע זמן לשיחת ייעוץ. רק לפני שנתיים לנו ספרי לי בין כמה הילד שלך ועל איזה קושי אתגר היית רוצה לדבר, שידע לבקש עזרה וליצור חברויות. מדהים. לצערי אני לא עובדת וזמינה בצהריים. איך אפשר לעבוד כשעובדים קשה שאני מנסות לדבר? לצערי במקומות האלה באמת אני מתחילה כל מיני ממש לי מחר בשעה 2. אוקיי. ואז קבעתם שיחה בעצם? היא עוד פעם, היא כאילו, את מבינה מהשיח לא, השיח לא ברור, היא כאילו, אני עוד פעם חוזרת, את רוצה בשעה 2:30? כאילו ממש. אוקיי, אבל שאלת אותה, תרצי מחר שנדבר על התאמה להדרכת הורים, והיא אמרה אפשר. זאת אומרת שלמרות שהיא התחילה היא שופכת כבר את התסכול שלה עלייך, ונתת לה בדיוק, מקום קצת לזה, אבל אני רואה שהיא כן הבינה שכאילו התאמה להדרכת הורים, והיא אמרה אפשר. אז כאילו בדיוק. זה לא הפתיע אותה. אז היא כן, מבחינתי, אני רואה אותה ככן רלוונטית, היא פשוט קצת חפרנית. כן. אה, אני אוקיי. אגיד לך, בדרך כלל מניסיון שלי, את רואה שלחתי לה בבוקר תזכורת, אני 80% בטוחה שהיא לא תעלה, והיא לא תענה. למתי זה היה? היום? היום זה שלחתי היום לה הפגישה? תזכורת בבוקר, אוקיי, הבנתי. שהיום אנחנו עולות ב2:30, ואני... היא לא ענתה לך? לא, זה 2:30, עוד לא הגענו ל2:30. בוקר טוב, זאת גילה המדריכה המתסכלת שקבענו שיחה, טלפונית היום בשעה 2:30. אוקיי, טוב, בסדר, אבל אני רגע רוצה שנייה להבין פשוט עד כמה הלידים מבינים שמדובר במשהו שהוא להתאמה להדרכה. זה קריטי לי, כי יש גם את השלב של השיווק שבו קודם כל אני חייבת לחדד להם שהם יבינו, ויש גם את השלב של מה קורה אחרי שהם נרשמים. אז, נכון. אז אוקיי, מבחינת אני, מיכל עוד אפשר לומר שהיא כן מהלידים המתאימים, אם היא הבינה, לזה אני שאם לא היא תעלה סגורה או על לא זה. תעלה, אני... לא, למה את לא סגורה על זה? כי היא לא רשמה כן בוודאי. בדרך כלל אנשים שמבינים, כאילו שזה... היא רשמה אפשר. כאילו אני כפיתי עליה את השיחה הזאת, למרות שהיא זו שמלכתחילה שלחה את ההודעה האוטומטית. כאילו אפשר, טוב, בסדר, אפשר. כאילו לא אוקיי. זו המטרה שלי. אוקיי. הבנת? כאילו, רגע, הבנתי, את כאילו מחפשת מישהו שיבער להם, אבל אנחנו כאילו רגע שנייה מנסים להבין בכלל. יבער כן, זה האידיאל. כן, בטח. אוקיי, אז יש לנו את מיכל עוזרי, שאמרנו שהיא כרגע בסימן שאלה, אבל מה שכן, היא לא אמרה, חשבתי זה טיפ, או חשבתי שזה ככה וככה, נכון? אז כאילו, זה נכון, כזה באמצע. נכון. וש... אנחנו נדע ב2:30. ואמרנו שני פאר, מה היה הסיפור שאתה איתה אמרנו? רגע, דיברנו על שני פאר? רגע, רגע, מה רגע. היה הסיפור עם שני פאר? איפה זה? איבדתי. הנה. שני פאר, שני פאר. לא, זאת שני פאר. מיכל עוזרי, התבלבלנו. אוקיי. מיכל אז רגע. עוזרי היא שריינה היום בבוקר, כן, להיום בצהריים בשעה 2. כן. בינתיים שלחתי לה הודעה, אני בדרך כלל שולחת, היי, ראיתי ששריינת, מחכה לשיחה, כדי שאני אגיע מוכנה, ספרי לי קצת, בין כמה הילד שלך ועל מה תרצי שנתמקד בשיחה, לא ענתה. נחכה ל2. אוקיי, שיינה, אבל לא ענתה להודעה. נכון, אמ, אז יש לנו את זה, ושרית מזרחי אמרת שהיא בעבר דיברה איתך, את לא יודעת מה, לא ברור אם היא סגורה, לא סגורה. נכון, זה שיחה... אוקיי. טוב, אני כרגע באמת רוצה, אני רואה נשלחה פנייה שנייה, זה אומר שלא ענו. נכון. אוקיי,
אני רוצה להבין מי אלה שכן מפה נקבע באמת והם רציניים, ואת שומעת שהם רציניים. מי את יכולה להגיד לי שמפה כן סיגלית. סיגלית? ומה היה הסיפור של סיגלית? מה כאב לה ממש? מה... בואי נראה, בואי נראה, בואי נראה. אית? סיגלית. יש לה ילד כמעט בן 8, הוא מרביץ לילדים קטנים ממנו. אה, הוא מרביץ לילדים קטנים ממנו, היא לא יודעת איך להתמודד עם זה, היא לא יודעת מה לעשות, משעים אותו הרבה מבית הספר, זה ברמת העיקרון. אני רוצה שרגע שנייה לא תנסי מזה. להיזכר, כל אלה שנרשמו, כל אלה שהיו לך, הרגישו לך באמת מוכנים ובשלים. מה הכאבים הכי, כאילו, אני מניחה שזה ממש היה בוער להם כבר ברמה שכאילו, די, אני לא יכול לחכות וזה. את יכולה לתת לי קצת רקע של הבעיות של אלה שכן המשיכו? בטח, איזה בטח. כאבים? כמו מה? כמו אני, נניח אני זאת שהיא אלך, לא יודעת מה לעשות כבר, ואז אין לה ברירה אלא לפנות. אז מה עוד? בדיוק. אני אתן לך את הכי קיצוני, ילד שלוקח את הקקי שלו ומורח על המיטות, על הקירות. היא לא הייתה מוכנה לחכות שבועיים לתחילת שנת הלימודים. עכשיו, אוקיי, אוקיי. אני יכולה להבין את זה. יש משהו שהוא חוזר על עצמו, כאילו, יש כן, איזה בעיות חוזרות על עצמם, שהם ממש, ההורים אומרים, די, אני לא יכול. טנטרומים, שזה התקפי זעם, זעם, שזה אמ, בעצם ההתקפי זעם עליהם, על ההורים, או על עוד על אנשים, כולם, כולם. על כולם, בעיקר בבית. יש את האישו שבבית ספר הוא מלאך ובבית הוא שטן, שכאילו הצוות בבית הספר, הצוות הטיפולי לא רואה את הקשיים ובבית הכל רואים. ואת הקשיים. כאילו יש להם צוות מטפל בבית ספר, זאת אומרת, לא לכולם, אבל יש. Mm, זה אוקיי. לא, זה לא מה שמונע מהם. זה לא מה שמונע, במיוחד אז כאילו, במדינה עם בית ספר. אז כשאת אומרת שבבית הוא שטן, מה הכוונה? מה ההורים מתלוננים? שהם לא יכולים כבר לסבול והם חייבים את העזרה, מה? הוא בא, מרביץ, זורק דברים, צורח, מסכים, קל, כל הזמן מישהו מול שלא יודע. המסכים? כן, יש לי גם הדרכה ספציפית שעשיתי על מסכים. אוקיי. מה מסכים, עוד? מה עוד? מסכים. ויסות חושי, רק אם זה קיצוני. אה, ויסות חושי, עצבים. חוסר הבנת סיטואציות חברתיות. חוסר הבנה. שזה מתבטא איך? זה מתבטא בעיקר, אה, נגיד שהוא לא מוכן לצאת עם חברים, או הוא רוצה חברים וחברים לא רוצים אותו, אז הוא לא יכול להיפגש איתם. לא רוצה חוגים. אה, כי אז מה בעצם? כי אז הוא תלוי בהם, הוא כל הזמן איתם בעצם, הוא כאילו אגב, איפה? יש את העניין של החוסר עצמאות גם, נכון? אבל לא, זה פשוט עניין של הוא תקוע כל היום בבית. שזה מה שמפריע להורים, שהוא תקוע כל היום בבית? כן. אוקיי. מה עוד הכי מפריע להורים בעצם? מה? מה עוד הכי מפריע? אמרנו תקוע בבית, תקוע במסכים, התקפי זעם על כולם ובעיקר בבית. חוסר אה, עצמאות. את זה, יכולה כאילו זה נגיד, חוסר עצמאות? כן, חוסר עצמאות זה משהו שמאוד מפריע להורים. יש הורים שמקלחים את הילדים שלהם בגיל 13. וואו. ואפשר כן, לעשות עם זה משהו? בטח, בטח. כן. אני אז לא כזה איזה ישרה. משפטים הם אומרים, כאילו, איזה משפטים הם כשהם אומרים לך, כאילו, נניח, מה הם... או, או, אני אעשה לך את החיים הרבה יותר קלים, חכי. יופי. רגע, של הכאבים שדיברנו שהם הכי בוערים. אני לא יודעת אם... אה, אה, פעם הכנתי קובץ עם 50 משפטים שהורים אומרים לי בקליניקה.
אוקיי, מהמם. מהמם. בדיוק, רגע, אני אמצא את אז- זה. משפטים, אני אמצא את זה. אה, אני אמצא את זה. אני אמצא את זה. תמשיכי, אני בינתיים מחפשת. אוקיי. לא, בעצם זהו, מה שאני רציתי לדעת זה מה הם אומרים שבעצם אנחנו מבינים שהם לא מתאימים, ומה הם כן אומרים שבעצם אנחנו רוצים להבין שאולי אנחנו נתמקד בדברים האלה ונרשום את זה בטקסט בדף תודה, או בדף כן, הרשמה השיחה, וגם נשתמש בזה, כשנראה שזה עובד, נשתמש בזה גם במודעות. אז, כן, אבל שוב, אנחנו עושים את התהליך הזה, וזה לא יקרה אנחנו בודקים, כל פעם עושים עוד שינוי ונבדוק, וזה יהיה כזה קצת בתהליך, אז ברור, ברור. כן. האמת שזה נחמד, כי לפעמים כזה, פתאום כזה רענון כזה חדש, זה נחמד. כן. אה, אמ, זהו, בגדול, בעיקרון, זה באמת המשפטים האלה, שאם כבר יש לך אותם, הם מעולים, אני אשמח לקבל בטח, אותם. יש לי אותם איפשהו. אלוהים, איפה שמתי אותם? כל כך הרבה דברים. אולי פה? אני בינתיים מחפשת, אל תדאגי, אני מחפשת. ולגבי ההקלטות של השיחות או התכתבויות, את עושה את זה עם שחף בעצם? מה? את עובדת על השיחות גם, או על ההקלטות, או על זה, עם שחף, בטח, או עם בטח, מישהו? בטח, עם שחר. כן? בטח. אוקיי. בוודאי, בוודאי, חלק מזה. יופי. אז זהו, מה שאני גם מתכוונת לעשות, זה קודם כל, אני שמתי לב שכשרציתי לסנן את השיחות, את הלידים, שלא יבקשו רק טיפים, אז הוספתי טקסט בדף הנחיתה, אני רשמתי שהשיחה היא ללא עלות, קודם כל שיבינו, יכול להיות שמזה הם מבינים לפעמים שזה גם חינם, אנחנו נצטרך להבין איך לעשות את זה, כי בכל זאת, אני לא רוצה שהם יחשבו שהשיחה הזאת היא גם בתשלום, מבינה? אה, אז אפשר נצטרך לנסות, לעשות, אה, נגיד להדגיש את הראשונית, וברגע שיש מילה נגיד ראשונית, אז אולי שיחת התאמה ראשונית להדרכת הורים, ללא עלות. אוקיי? כי אם אנחנו עושים, נגיד פעם רשמנו שיחת ייעוץ ראשונית ללא עלות, הם פשוט היו מתקשרים לטיפים. ואז כן, בגלל זה אני אומרת כן, בכוונה, כאילו, כן, כן. אה, וואי, איפה המשפטים האלה? ואנחנו גם נוסיף את העדויות. כששלחת לי בדף נחיתה, זה יעודד אותם להירשם, אבל שוב, יכול להיות שירשמו יותר, אבל אנחנו עדיין נצטרך להבין איך אנחנו מסננים שהם לא סתם יירשמו ויחשבו, אוקיי, אני רוצה גם, אני מחפש משהו זה. אז אנחנו נעשה כן, גם את השדרוג של זה וגם את הטקסטים, כל פעם נבחן טקסט אחר ונבדוק איך זה עובד. אה, ואני אשתמש במשפטים שתביאי לי, אני אקח מזה השראה. וזהו בגדול האמת, שזהו, זה מה שרציתי לדעת, וזה טוב שדיברנו גם. אז מהמם. אני שולחת לך, אני עוד היום, כי, מהמם. חשוב, אני היום בערב טסה לחו"ל. אה, יש, לאן? כן, לחופשה קצרצרה, לגרמניה עם חברים. אה, זה אומנם נשמע נחמד, אבל אנחנו נהיה 11 איש. וואו, איזה קבוצה. כן, מה זה כן, חתיכת של קבוצה. זוגות? של מה? זה זוגות? זה גם זוגות וגם יחידנים. אז כאילו אנחנו פשוט חבורה גדולה, זה החברים של בעלי. אז כן, כיף, כיף, אז קודם כיף כל גדול. תהני המון. אז זה אומר שאת כאילו בימים האלה לא עובדת? איך את עושה את זה אני בדיוק? זמינה. את אני לא זמינה? בדיוק עובדת, אני כן זמינה, אני כן מתאמת שיחות פשוט לשבוע הבא. את מכירה את המדריכות שלי? לא. אני יודעת שיש אז לך מדריכות, אבל אני לא מכירה אותן. יש לי 3 מדריכות, יש לי את שרית, שירה וחגית. הן ממשיכות הדרכות כמובן כרגיל השבוע. יש לי אשת מכירות שעכשיו נכנסה. כן. ביקשתי ממנה לקחת לי רק איזה 2 שיחות התאמה השבוע, כי אני יודעת שאם זה לא יהיה השבוע הם ילכו למישהו אחר.
מה זאת אומרת שיחת אה, התאמה? מה בעצם היא מתכתבת איתם וקובעת את השיחה, או שהיא עולה אה, איתם כבר? יופי. אה, לא, אני מתכתבת איתם, אני קובעת בעצם שיחת התאמה. שיחת התאמה זה רגע להבין האם באמת הכיוון הוא הדרכת הורים. האם זה מה שאתם צריכים? אני עושה את זה בשלוש פעימות, זה גם חלק בעצם ממה שעשינו עם שחר ואמיר וזה. יש לי שלוש פעימות, יש לי שיחת התאמה, שיחת מכירה ושיחת סגירה. שיחת התאמה היא בטלפון, רגע להבין, כן, צריכים הדרכת הורים, אנחנו רוצים הדרכת הורים, או גם אם אנחנו לא רוצים הדרכת הורים, אנחנו רוצים לשמוע על הדרכת הורים, מעולה. מתאמים לנו זום. בזום, מה שאני עושה, הזום המכירה, זה אני ממלאה איתם שאלון, בשאלון עצמו, מה שאני עושה, אני מבינה מה הם צריכים, איזה סוג של הדרכה, איך ההדרכה תיראה, כמה נושאים, אה, ובסוף יש לנו את השיחת סגירה. אה, שזה שיחה אחרת? בשיחת, אותה כן, שיחת כן, כן, מכירה. זה שיחת אז סגירה, גם היא בזום. בין השיחת מכירה לשיחת סגירה, הם משלמים פיקדון לבניית ההדרכה, זה גם מראה על רצינות. אה, ולא סתם שאני אשב ואני אעבוד ואני סתם אכתוב להם תוכנית ואז בסוף, לא, כזה. אה, כאילו אחרי השיחת מכירה הם בעצם רוצים הדרכה, ואז את מכינה להם בעצם, הם כאילו אומרים בדיוק, מכינה להם את התוכנית. אז כזה? בעצם פה הם כבר בשיחת מכירה את בעצם כבר סוגרת אותם, לא? לא בדיוק, כי הם עדיין לא יודעים את המחיר. אמ, פה הם רק אומרים שהם מעוניינים. נכון? הם יודעים טווח מחירים. מעוניינים, אבל בלי להבין מה המחיר הספציפי. בדיוק. ויש פיקדון בעצם, אם הם בוחרים לסגור, זה מתקזז להם מתוך התהליך המלא. אה, ושיחת סגירה גם היא בזום. שם אני בעצם מציגה להם את התוכנית, מציגה להם את המחיר, ומפה, ברוב הפעמים זה כן. אוקיי. אה, ברוב הפעמים זה כן, כי הם באמת בשלים והם מוכנים. מהמם. וזהו, בוא נדבר, זה בעצם ככה הליד. זה מעניין אותי. השיחת התאמה, הבחורה עושה את זה? איך הנחית אותה להבין אם הם או, מתאימים? אנחנו עדיין ככה, היא עוד ממש בשלבי למידה. אני גם עדיין עושה שיחות התאמה. אני נותנת לה בינתיים לידים קרים. מה קורה בשיחת התאמה שלך? מה את שואלת אותם? קודם כל, כמו שאמרתי לך איך שאני מתחילה, מה מביא אתכם אליי, בלה בלה בלה, ואז הם מספרים לי. אני מבינה שבאמת יש כאן צורך, באמת יש כאן התאמה. נגיד, פתאום אומרים לי, הילד שלי בן 32, לא רלוונטי. כאילו בדרך את כלל אני כבר לא בודקת את הגילאים קודם. בדרך כלל אני גם עושה את זה בהודעה. נגיד, אני אתן לך דוגמה היום, המיכל הזאת שעדיין לא ענתה לי, אין לי מושג, יכול להיות שהוא בן 32 ואני לא יודעת. זה נגיד הפעמים היחידות שזה קורה לי, בדרך כלל זה בוואטסאפ. אגב, בדרך כלל אם גם הם משריינים יותר קדימה, אני אומרת להם, חבר'ה, אם אתם לא עונים, אני מבטלת, זה הזמן שלי הוא חשוב. פשוט אני מהמם. טסה לחו"ל, והיום היא קבעה מהיום להיום, אמרתי, בסדר, ניחא. כן. אה, יש אוקיי, אז גמישות. שיחת התאמה, רגע שנייה, אז מה מביא אתכם אליי? בודקת את הגילאים, ומה עוד את בודקת שאת מבינה שאפשר להתקדם לשיחת מכירה? שבאמת הקושי הוא משהו שאנחנו יכולים לפתור. נגיד קושי של הילד שלי מלאך בבית, אבל בבית ספר הוא כל הזמן מרביץ לילדים. אוקיי, אני בודקת אם יש לנו אפשרות להיכנס לבית הספר. אם אין לי אפשרות, אין לי איך לעזור. אוקיי, הבנתי. אמ, מה עוד את בודקת שם? בעצם אם זה בעיה שאת יכולה לפתור, אם זה גילאים, ומה עוד את בודקת שאת אומרת וואלה הם מתאימים לשיחת מכירה, שהם מבינים כאילו ש... אה, חשוב מבחינתי, אני גם אומרת להם, תקשיבו, זה לקראת סוף השיחה, תקשיבו, זה לא, זה הדרכת הורים שהיא יותר פרקטית, כלומר היא מעשית, כלומר זה זמן, כלומר זה תהליך שאנחנו עוברים אותו ביחד. האם אתם רוצים משהו שהוא פרקטי, או משהו שאתם יודעים, כאילו ככה לצבור מידע וידע. אם אומרים לי, לא, אין לי זמן, אני לא יודע, יום עמוס, אז אני אומרת לו, תקשיבו, יש לי קורס דיגיטלי, מוזמנים, יש שם פתרונות להרבה קשיים.
אוקיי. אז את אמרת שזו הדרכה פרקטית, ושואלים מה הכוונה הדרכה פרקטית, כאילו, תמיד הם מה, שואלים, ואז אני מה, מספרת להם שבעצם אנחנו קודם כל מבינים בעיות מהיום-יום, בעיות שלכם, של המשפחה, מבינים מה הקושי שם, מבינים על מה זה יושב, ואחרי זה, בין כל מפגש למפגש אתם תקבלו משימה לעשות בבית עם הילדים. המטרה זה באמת לקדם ולהתקדם ולראות איך הקשיים באמת נפתרים. בנוסף, יש קבוצת וואטסאפ שפתוחה 24/7. קבוצת אוקיי. וואטסאפ, וזה את עושה את זה בשיחת התאמה. נכון. יש קבוצת וואטסאפ, אז אני גם חוזרת על זה בשיחת מכירה ובשיחת סגירה, אני כל הזמן חוזרת על זה. יש אוקיי. קבוצת וואטסאפ פתוחה 24/7, תמיד יכולים לענות, לשלוח, לשאול שאלות, אנחנו עונים. גם אם תשלחו אוקיי. הודעה ב3 לפנות בוקר, 8 בבוקר אנחנו נענה. בסדר. אז בעצם שזו הדרכה פרקטית עם ליווי ביום-יום, שיש מלווה צמודה אליהם בעצם, נכון? מלווה צמודה אליהם, ש... מדריכה צמודה, כן. מדריכה צמודה, שממש מבינה את האתגרים שלהם ברמת הקושי ביום-יום, ואז היא פועלת לפתרון שלהם, ומענה זמין כל הזמן. שוב, אה, אם הם שולחים ב3 לפנות בוקר, הם יקבלו תשובה לא, ב8 בבוקר. כן, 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 ברור, בסדר. אוקיי, סבבה. קיבלתי את מה שאני צריכה פה, עוד חידודים, ואני מחכה רק לקובץ שלך, ונראה לי שזה די ברור. כן. זה אני אשלח לך, אני אמצא אותו, אוקיי. ואני אשלח לך את זה עוד היום, כי אני טסה. אז את תקבלי אותו היום. כמה זמן אמרת שאתה טסה? לשבוע? לגרמניה עד מוצ"ש. עד מוצ"ש? טוב, אז כן, יאללה, טוב, תעשי המון המון חיים, תעשו, תבלו. תהני מהחופשה, מגיע לך, את עובדת מאוד מאוד תודה קשה, רבה. ככה זה נראה. וזהו, נשתמע בהמשך, נעשה עוד איזה כזה נקודת עדכון כזה באמצע, אחרי שנעשה את השינויים ונראה איך זה מתקדם. מהמם, מהמם, אני פה. יאללה, בכיף. תודה, תודה שיהיה לך. אחלה יום. ביי בינתיים. אמן, אמן לכולנו. ביי. ביי.